מ-0 ל-100. זו לא רק סיסמה. אני לוחמת. אני לוחם. אני לוחמת. אני לוחם. אני לוחמת ביחידת ביחידת סנפיר. סנפיר. יחידה בחיל הים הפועלת סביב נמלי ישראל. מהמקומות הרגישים והחשובים ביותר במדינה. המשימה שלנו היא לזהות איומים בזמן, להגיב תוך שניות ולמנוע מהם להגיע לחוף. במהלך ההכשרה למדנו להפעיל כלי שיט, לעבוד בתנאי ים מורכבים, להתמודד עם תרחישים שיכולים להתפתח בכל רגע מעל ומתחת לפני המים. היום אנחנו מסיימים את ההכשרה ומצטרפות ליחידת סנפיר. עכשיו תורנו לקחת חלק במשימה ולהגן על נמלי ישראל. לשמור על המוכנות של זרוע הים ולעשות הכל כדי שאזרחי ישראל ימשיכו לחיות בביטחון.